שלום וברכה לכל הצופים היקרים. השנה חל ראש השנה ביום שבת. יש לנו שני ימי ראש השנה, ראש השנה בשבת וראש השנה ביום ראשון. קרי במוצאי שבת, זה עדיין ראש השנה, זה יום שני של ראש השנה. יש לנו איסור להכין מיום שבת ליום טוב. כתוב בגמרא, והכינו את אשר יביאו. מה זה והכינו את אשר יביאו? אז רש"י כותב במקום ששבת, סליחה, חול מכין לשבת וחול מכין ליום טוב. אין שבת מכינה ליום טוב ואין יום טוב מכין לשבת, לכן אסור להכין משבת ליום טוב. שאלת השאלות שבאמת אנשים מאוד רוצים לדעת, זה מה קורה לגבי לחמם מאכלים על הפלטה בשבת עצמה. האם הדבר הזה אפשרי או לא אפשרי? כמובן אני מדבר על דברים שמותר לחמם, דברים יבשים וכדומה שאפשר לחמם אותם. האם מותר, האם יש בזה הכנה או לא? יש בזה קצת נידון, אנחנו פה דרכנו לדבר בקצרה למסקנה. אנחנו נותנים פתרון כדי להימלט מהמחלוקת. יש לנו שני פתרונות שהם מסיימים על פי ההלכה. פתרון ראשון, במקום לשים את האוכל במקפיא ביום שישי, ישימו את האוכל במקרר, ואז בצאת הכוכבים לערך, זה בשעה 7:10, האישה תגיד ברוך המבדיל בין קודש לקודש, ואז היא יכולה להניח את המאכלים על הפלטה, ואם זה על גז זה עוד יותר טוב כי זה יתחמם עוד יותר מהר, עד שהבעל חוזר מהתפילה ועד שעושים קידוש, והאוכל יכול להיות חם. זה פתרון ראשון. פתרון שני, זה פתרון שאפשר גם לעשות אותו, זה לשים את המאכלים על פלטה שהיא תדלק על שעון שבת. קרי, אני רוצה עכשיו לשים את המאכלים ללילה, אני אשים את המאכלים על פלטה שהיא קבועה, נגיד בשעה 14:00 בשבת, ואז הפלטה תדלק בשעה 16:00, ואז יתחמם מאליו. יש לזה סימון חין על פי הלכה, כתבנו בזה, אפשר להאריך כמו שאמרנו פה, גם זה אפשרי. אם לא עשינו לא את זה ולא את זה, והאוכל הוא כפור וצריך לאכול אוכל, ויודעים שלא הספיקו לחמם את האוכל במוצאי שבת שזה יום טוב, מסקנה שמותר להוציא את האוכל ביום שבת עצמו, כמו שזה צורך מצווה, ועדיף שזה יעשה בעוד היום גדול. לא שזה יעשה ממש סמוך, אלא בעוד היום גדול, אבל הפתרונות שנתנו זה כדי להימלט מכל הבעיות שיש בדבר הזה.